הפעם נלמד איך לשלוח את האפליקציה שלנו במילת קיצור אחת, ככה שלא נצטרך כל פעם להיכנס, להעתיק את הכיתוב ולהדביק אותו. ברגע שניכנס לאפליקציה, שוב נגיע לכפתור השתף שנמצא גם פה למעלה וגם פה למטה. דף השתף ייפתח ונלחץ שוב על SMS, פה במרכז. נעתיק את הכיתוב הזה באמצעות לחיצה קצרה, לחיצה ארוכה, בחר הכל, והעתק, כמו בכל הגלישה בטלפון, בכל מקום שכותבים בו טקסט, וניכנס להגדרות המכשיר. בתוך ההגדרות נלך לכללי, ובכללי נלך למקלדת. במקלדת למטה ישנם קיצורים. נלך לקיצורים ונלחץ על פלוס, צד ימין למעלה. בביטוי נעשה הדבק, לחיצה ארוכה והדבק, זה הביטוי של כל האפליקציה עם הקישור. בקיצור נכניס איזשהו קיצור שאנחנו לא נשתמש בו אף פעם למעט שליחת האפליקציה. איזשהו ביטוי שאנחנו לא צריכים אותו ביום-יום, 7777 למשל. נלחץ על שמור, נצא מהאפליקציה וניגש רגע ל-SMSים. פה למעלה נשלח SMS חדש, לדוגמה לגיא, זאבי, ובהודעה פשוט נרשום 7777. הטלפון אוטומטית ישלים אותנו להודעה הארוכה יותר. לוחצים על רווח, לא לשכוח ללחוץ על רווח, ואז שלח. ושוב, ברגע שגיא ייכנס לקישור הזה, זה ייפתח לו בדפדפן, וזה ייכנס אוטומטית לאפליקציה. זה הטלפון של גיא. ניכנס פה להודעות, ונראה מה כתוב לנו. ניכנס לקישור, פתח URL, ושוב, בלי להיכנס לגוגל פליי או לאיזושהי חנות או להקליק סיסמה, מיד כל האפליקציה שלנו מופיעה לו על הדפדפן. ככה שבינתיים, שהוא מעוניין לעשות איתנו עסקה, שהוא רוצה לברר מחירים, הוא יכול לגלוש בתוך האפליקציה ולראות גלריה שלנו, וידאוים, מבצעים מיוחדים, פייסבוק, אודותינו, לנווט אלינו אפילו. יוכל גם לשמור, באמצעות לחיצה על לחצן לשמור, את האפליקציה על מסך הבית. יש פה הנחיה עבור אפל, ויש פה הנחיה עבור אנדרואיד 4 ואנדרואיד 2. נלך לפי ההנחיה של אנדרואיד 4, ונוסיף קיצור דרך לבית. האפליקציה נשמרה לו על מסך הבית כאן. בכל פעם שהוא ירצה שוב ליצור איתנו קשר, הוא פשוט לוחץ ויכול להיות מיד בתוך האפליקציה שלנו.